בנית ימימה. ערב טוב לכם, אלעד מוקדס, יוצר הסרט "אנחנו רצים", אבל בעיקר לומד תורה. ערב טוב, מאיר חוטה, מפיק הערב הגדול שהיה השבוע. שניכם תלמידי חכמים, לעקור אתכם מספסל הלימוד. אתם הלכתם וביקשתם רשות מיוחדת מראש הישיבה. ספר לנו, אלעד, איך... הסרט הזה, היוזמה הזו, פתאום נוצרת. אוקיי. כל ערב טוב, תודה רבה על ההזמנה. התוכן של הסרט הוא פרי של שנות לימוד בישיבה, מכיתה ט', שהגענו לישיבה במצפה רחוב של הרב שבתאי סבטו, וגילינו עולם מופלא של... נוף של הרים ותוכן של uh, חלומות גדולים להקיף את כל התלמוד. ואחר כך בישיבה הגבוהה עיון ואמונה וחברים ודברים מדהימים שמילאו את הלב. החיבור לקולנוע אצלי מגיל עשר, שההורים שלי הביאו מצלמה הביתה, והתחלתי להסתובב איתה ולצלם איתה ולנסות לדמות ראיונות עם סבתא. איך המדיה הלא קדושה הזו לכאורה מתחברת עם זה שסיימת את הש"ס? אני לא חווה אותה כמדיה לא קדושה, אני חווה אותה כעוד כלי. יש עיפרון ועט ואפשר לכתוב, אז יש מצלמה ואפשר לצלם. אדרבה, קולנוע, לפי איך שאני מבין, מתוך הלימוד בבית ספר וקולנוע יהודי בתורת החיים, זה, זה הבמה הכי רב-תרבותית שיש. כל אחד מגיע ויכול לספר את הסיפור שלו, את העולם שלו, את החוויה שלו. והרגשתי שהחוויות שאני חווה בישיבה לא תמיד מצוירות כמו שהן נמצאות בתוך הישיבה בחוץ. וזו הייתה הזדמנות מעולה לשתף במעט מההשראה והאור והסיפור המיוחד הזה שקורה בתוך הארבע קירות שלנו, עוד אנשים שזה מסקרן אותם. מאיר חוטה, אתה מפיק את הערב המרגש שהיינו בו ביום ראשון. מה... אני זכינו, זה לא רק אני, אנחנו חבורה שלמה, אני חלק מהחבורה הקדושה. ומה רצית? איזה מסר רצית שיקבלו בסוף הערב הזה שטרחת עליו כך? אנחנו, uh, כשניגשנו לקראת הערב, גם uh, תכף שאלה, יספר על הסרט, אנחנו בעצם רצינו לחשוף שער, לפתוח שער לעולם ש... לצערנו לא כולם מכירים אותו, לא כולם חווים אותו בצורה, בצורה הכי טוב. אנשים חושבים שלימוד הגמרא זה איזשהו תחום שהוא אפור, הוא משעמם, הוא לא... זה לא מגניב, זה לא כאילו... לא, אבל יש בגמרא, יש סיפור. יש סיפור, עולם מלא. בתוכן, בעומק, בשמחה, ברגש, בעצב. והסיום זה סיפור אהבה, סיום, וכל פעם החזרה, וה... וההתאהבות מחדש, כל פעם ההתאהבות מחדש ביחד זה סיפור אהבה. בעצם מצוין לחשוף את זה, לראות, ואני חושב שהתוצאות של הערב, גם הרבנית, זכינו שלקחה איתנו חלק, פשוט אנשים, שמחה, ורגש, ועצב, ש... ובכי, וצחוק, והכל ביחד. היה מדהים. משמשים בערבוביה, ונקווה את השם, להפיץ ולהקים. להכיר לעולם את האהבה שיש, את המקום של החיבור ושל החשק, של הרצון, ואת השם שמכאן הלאה, בעזרת השם. זה אגב, לי מאוד מתחבר עם השיר ששמענו קודם. כן, כן. ממש ילד. מרגש על האהבה חלוטין. והחיבור. אבל זה לא מייאש משהו שבאמת אף פעם אין לו סיום. הרי הסיום הזה הוא פיקציה. לשום דבר אין סיום. הסיום הוא לא סיום. גם לרעיון הזה אין סיום. גם למפגש בין אנשים אין סיום. כל דבר... כמו שהרמיית הזכירה בהתחלה, על הממד של הסוד, יש בו את הרובד הגלוי, יש את הרובד הסמוי. כשאדם גומר ספר שהוא נורא אוהב, הוא גמר את הספר, אבל משהו בו נשאר בו, הוא רוצה לחזור עוד פעם, התוכן, הרעיון הוא, במיוחד כשזה מדובר על לא ספר אנושי רגיל, אלא על ממד גבוה יותר שמסתתר בו סוד. גם בגמרא היא עובדת רבדים על רבדים, מתחילים מעולם הפקיעות. ו... אתה מקים עליו בעולם עיון בישיבה הגרועה, אתה נכנס יותר לעיון, לעומק, להבין בקוצו של יוד מה הייתה עומק הסברה, לאיפה הוא כיוון, מה הוא רצה להגיד, בעזרת השם, זה... אז השבוע בעצם, כשהערב הזה היה אחרי שסיימתם בישיבה את הש"ס בפעם השביעית, ראיתי אותו יושב גאה, כמו אבא, מביט בילדים שלו את הרב סבטו, ואתם מתרוצצים כך מסביב רק לרצות אותו, מביטים בו בחזו הערצה. ספרו לי על האיש הזה. קודם כל... המחזור השס השביעי היה לפני שנה, שם היו 27 מסיימים שכל אחד מהם סיים את השס. מה שהיה ביום ראשון זה איזשהו אירוע שקורה כל חודש בישיבה התיכונית, יש סיומי מסכתות. פשוט אנחנו העברנו אותו, חיברנו אותו לסרט, ועשינו את זה בכלל תערות מעלה אדומים. הרב שבתאי עבורי הוא, הוא לא מושא להערצה, ולא אחד שאני מנסה להערצות ולהסתובב סביבו, אלא הרבה יותר מזה. זה איזושהי דמות של שותף, של אבא, של רב, של חבר, של מורה דרך, רוחני ומעשי. אם הרבנית שמה לב, בהפקה גם של הסרט וגם של הערב, היה דיוק ותכנון ותקתוק, גם כשהגענו לפה רבנית פרגנה על כמה דברים. זה פרי של הדמות הזאת של הרב, שראשו בשמיים, והוא מקובל, והוא סיים שעה, והוא כותב ספרים עם רעיונות מחודשים. הוא בעצמו, הסיפור שלו, הוא למד את הש"ס בשנה אחרי שהוא עשה שירות צבאי במלחמת ההתשה. הוא קיבל מזה הרבה השראה והבין שהחיים הם דבר משמעותי, אז הוא החליט שהוא הולך, מקיף את התלמוד. ואחר כך הכשיר תלמידים, 14 תלמידים, פשוט ישב איתם ולימד אותם את כל הש"ס במשך 7 שנים, שזה גם יצא בקסטות וגם כאן ברשת ב'. חמש שנים, שבתוכם הם היו שנתיים הצבא. שנתיים הצבא, אז סך הכל. והוא הכשיר אותם, והם היו הר"מים שלנו. הרבים של הרבנים שלנו, והרבנים שלנו למדו מהם, והם לימדו אותנו, וזה דור על גבי דור על גבי דור של ללמוד על מנת ללמד, של מצד אחד, כמו שאמר ראשו, בשמיים, אבל הרב בארץ איתנו. שאלה אחרונה וחשובה לסרט, וגם לערב, קראו "אנחנו רצים". ויש לזה איזו קונוטציה מתריסה, מפני שהדיבור בחז"ל הוא, אנחנו רצים ללמוד תורה, והם רצים, עם העגלה הריקה, הם... מה אתם חושבים על זה? קודם כל, אני לא רואה עגלה ריקה, אה, בתור ההגדרה. אני חושב שתוכן ואור יש בכל, אה, בכל הקשר ובכל מקום, פשוט צריך לזהות אותו. ואנו רצים, בעיניי, כמו שדיברנו גם מקודם, זה איזושהי אה, כותרת גדולה שבתוכה כולנו רצים. כל אחד בתוך כל המפעל חיים שלו רץ לאיזשהו לא מקום, באיזשהו אופן. והשאלה היא אם יודעים להתחבר, אם יודעים להכיר. וזה המטרה של הערב הזה, וזה הסיפור של הסרט שמספר בעצמו על המתח בין יצירה לבין עשיית קולנוע, בין הממד הרוחני לממד המעשי. שאגב, אלעד לא, לא רוצה שאני אדבר על זה כאן, הוא יכעס עליי, אבל אני חייב לספר שהסרט הוא הסיפור של אלעד, שאלעד ישב אה, לקראת הערב שעשינו של סיום הש"ס הפעם השביעית, החצי הובל לישיבה, וערך את הסרטונים מכל סיומי הש"ס שהיו בישיבה הפשוט. אתה רואה ואתה מתאהב מחדש, אתה נדלק, ופשוט לא יהיה מישהו שתשב בית המדרש. משפט אחרון לסיכום, מבחינתנו זה הגשמה של חלום, של הרבה חלומות ביחד, ואנחנו שמחים שיש לנו הזדמנות לשתף בחוויה הטובה הזאת. אז אני הייתי נותנת לכם את האוסקר. בעזרת השוטרת, אנחנו רצים אלעד מוקדס, מאיר חוטה, תלמידי מצפה יריחו, פשוט... תמשיכו ותסיימו ותסיימו ותסיימו. תודה, תודה לכם. הרבה, תודה רבה רבה רבה.